למה שוטרים במדינה הזאת דפוקים? למה? מאיפה מקבלים את ההכשרה שלהם? למה משעמם להם? למה הם אנשים בדיחה? המשטרה פה היא בדיחה. אני אף פעם לא ראיתי שוטר נורמלי שאפשר גם להיות ממנו בלחץ. הם פשוט בדיחה. זה תימני קטן שנראה כמו התחת שלי. רושם לי עכשיו דוח. מעיין, יש לי מערכת באוטו. הייתי בטלפון עם הספיקר, נכון? כן. פשוט אני בפקק, bumper to bumper, והמנייק מאחוריי רושם לי דוח, כי משעמם לו, והוא מעשן סיגריה בצד של הכביש. זה המשטרה אצלנו במדינה. אז שאני אתן את האלף שקל האלו למדינה, ואתם יודעים לאן זה ילך. בן סונה. תראה, אנשים עוצרים, רואים אותי מקבלת דוח. זה פשוט לא יאומן. אתה יכול לרשום יותר מהר, אתה איתי רצח. אלוהים. יש לי אנשים חיים, לא כמו שלך. סמק. אני גם בפקק וגם הוא לא יודע לכתוב. מה אתה תרשום? מה תרשום? Like serious.